אני יסמין ברגנר, אני אומנית רב-תחומית ומלווה רוחנית באמצעות קעקועים. חוץ מזה אני גם חוקרת, יש לי שני תחומי מחקר, עצמאים שאני עובדת עליהם בשש-שבע שנים האחרונות, שאחד מהם זה היסטוריה של קעקועים והשני זה גיאומטריה מקודשת. חשבתי לעשות תערוכה שתגולל את תולדות הקעקוע ותגיע לכמה שיותר אנשים בארץ. באמת שכשהתחלתי לחקור היסטוריה של קעקועים, היה לי בראש רצון אז לשנות את הדעות הקדומות שיש כלפי קעקועים בארץ ולהוציא את זה ממשהו שהוא רק טרנד אופנתי חולף, שהוא יפה ואסתטי ומיוחד, אבל גם להביא לידיעת הציבור או למודעות של אנשים כמה שזאת אומנות עתיקה ומשמעותית ונעוצה עמוק, עמוק בהיסטוריה. כשאנחנו מתבוננים על הטבע, גיאומטריה מקודשת נמצאת בגוף האדם, אתה יכול לראות אותה בכוורת הדבורים, אתה רואה אותה על שריר המצב, אתה רואה אותה באלמוגים, במלח עצם, והרשימה היא אינסופית. אתה באמת רואה ללא שום צל של ספק שיש תבניות על שיוצרות את היקום. כשאני מתחילה תהליך עם מישהו והוא רוצה לעבוד עם הגיאומטריה המקודשת, אז אני נפגשת אותו לשיחת ייעוץ מקדימה כדי להבין מה מביא אותו לרצות לעשות את הקעקוע בתקופה הזאת בחייו ומה הוא היה רוצה לקבל מהקעקוע בתור קמיה. מה שהבן אדם יתחיל לתאר זה בעצם ערכים פנימיים שמלווים אותו במשך החיים כבר, או ערכים חדשים שהוא היה רוצה לסגל לעצמו, דפוסי מחשבה ורגש יותר מיטיבים ולהשאיר מאחור דפוסי מחשבה ורגש שכבר מעכבים אותו ולא מיטיבים איתו. ואז בעצם כל ערך כזה אפשר לראות אותו גם כערך ויזואלי, כערך סימבולי וצורני. בשבילי זה גם דרך לשלב בין עולמות, לחבר בין תרבויות. זה משהו שתמיד מעניין אותי, איך לעשות כל מיני חיבורים. כן, הפרח הזה היה על הגב של אשתי מזל שנפטרה לפני שנתיים. נפטרה ממחלת הסרטן. טל. טל, נשמע. יסמין, כי הכירה אותה את כל הגב, חצי גב כזה מהטוסיק, והיה, הפרח הזה היה קשור על הגב. וגם באתי איזה יום אחד להתקעקע פה ולא חשבנו על זה, ואז פתאום זה קפץ. אולי נעשה פרח, אולי נעשה משהו שקשור לטל, ואז הפרח הזה נולד. פשוט מדהים שהיא הייתה כל כך אמיצה שהייתה באה אליי בין לבין הטיפולים, לסבול עוד קצת, אבל לעשות את הקעקוע, חודש לפני שנפטרה. נשאר נושא של אחד. נשאר נושא של אחד. השלמנו עליי. שכן, השלמנו עליך. וכאילו היה זה מין המשך ישיר שעשיתי, כי הקעקעתי אותה במשך השנה השלמה, אז קעקעתי אותך עכשיו שנה שלמה. כל השנה הראשונה הזאת של האבל, ו... הליך מדהים. מגיל צעיר תמיד היה לי חיבור לרוחניות. כילדה הייתי סופר ביישנית, היו לי בעיות חברתיות, היו לי קשיים חברתיים אדירים, והחיים שלי ככה מוכיחים לי שכשהולכים אחרי הלב, אז באמת הכל אפשרי. אמן. אמן.